זה מתחרה בנט, שאני לבד בבית. יאללה, בנט, בוא. בוא, ג'וי. תסתכלו איזה כלב חמוד יש לי. תסתכלו איזה מותק. רואים? בוא לחדר שלי. בנט, בוא לחדר שלי. הוא בן חודשיים. העמצנו אותנו ממפורסם. שהוא גם אייל גולן קנה מסמפת. יאללה, בואו לחדר. אתם יודעים, אנחנו צועני כדורגל. באמת. אנחנו כל היום. אני מצטיין בחלוץ והגנה, ובן אלקן הוא אלוף בשוער. במיין טווין, נכון? וזה ליד חלוץ. הנה כלב חמוש, תקלו חמוש. ג'וי, מיצ'ה. הנה, הכלב הזה לא מודע לכלום, כי הוא חמוד. הוא עשה לי חשחיל. עשה לי סחיל. אוקיי, תקנו את הפינת גיימינג. בקרוב נעשה לכם גם סרטוני גיימינג. אז תראו. מחר קצת תדאג, מחר. אני יודע. אל תדאגו, נעשה לכם סרטון גיימינג מטורף שאנחנו משחקים ג'ואר גרדיאן. נכון בנט? משחקים ג'ואר גרדיאן. חבר'ה, אתם לא מבינים. אני רוצה להראות לכם זינוק. בנט, בוא תחזיק. רואים אותי? יאללה. 3, 4. תעשה עם כדור, דביל. אוקיי, יאללה. תביאו לי את הכדור. תביא. עכשיו. כדור של בית"ר. רק בית"ר. מה יש לך? טוב, יאללה, ביי. מה זה?